like a Hellcat. תכירו את הוואפיט בלייד, מכונית מסל שמורכבת משילוב של פורד פיירליין ופורד פלקון. המכונית הגיעה אלינו באפדייט שנקרא I'm not the hipster. הרכב הזה מגיע אלינו ישר מהמשחק GTA San Andreas והיה אחד מרכבי הלואו ריידרס של המשחק. הרכב גם מאופיין בצורתו, כשחלקו הקדמי גבוה ומאפשר הקלה מסוימת על עלייה במדרגות ומשטחים גבוהים, לעומת החלק האחורי הנמוך המאפשר שמירה על מהירות האצה גבוהה יחסית. מבחינת שיפורים וחלקים, לרכב יש מגוון יפה מהם, וניתן להביא לרכב מגע יפה כמעט מכל כיוון שלו. הרכב מקבל גם כמות מכובדת של הודס ביחס לבמפרים, גריל, מפלטים וספוילרים, וגם ניתן להכניס פנימה רול קייג' יפה מאוד. הדריפטים של הרכב הם קלים ונוחים לשימוש. אם לא מגזימים עם הבלם, ניתן לבצע דריפט קליל לפניות רחבות, ואם לוקחים את הדריפט עד הסוף, קל מאוד להשתלט על הדריפט וניתן לחזור לכביש מהר מאוד. החיסרון היחיד בדריפטים זה שבמהלך הדריפט המנוע יתאמץ כל כך עד שאתם תאבדו מהירות במהלך הדריפט, מה שידרוש מכם להאיץ כל הזמן בשביל לחזור חזרה למהירות גבוהה. ההנדינג של הרכב נוח מאוד, קל לשימוש וקולע בדיוק במטרה. הוא לא חד ברמה שגורמת לפנייה להיות בלתי אפשרית, אבל הוא גם לא רחב במובן שגורם לכם לעצור את הרכב באמצע הפנייה בשביל להצליח אותה. מה שגורם לפניות ולשליטה ברכב להיות אחד הדברים היותר קלים והיותר כיפיים שיש לרכב הזה להציע לכם. מהירות ההאצה של הרכב היא סבירה מאוד, אבל נחשבת גם מהירה בשביל רכב מסל. המהירות של הרכב גבוהה גם כן, ובנוגע לבלם, הבלימה אינה קלה ומהירה ומאפשרת עצירה מהירה במקרה הצורך. הנזק הנגרם בתאונות הוא אכן נזק משמעותי. הפגוש מתעקם מכסה המנוע נמח, ואכן ניתן לראות את הדמג' ואת השינוי המשמעותי שנוצר ברכב עקב תאונה. חבל שהרכב הזה עדין יחסית, אבל זאת בעיה שאפשר להתעלם ממנה. אז לסיכום, הוואפיט בלייד היא מכונית מסל ממש טובה. חוץ מבעיות שיליות קטנות, היא ממש מומלצת ואכן שווה את מחירה. לפרטים נוספים בנוגע לערוץ, אתם מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק של הערוץ בתיאור הסרטון למטה. אם אתם רוצים להיכנס לצוות שלנו ב-GTAV Online, אתם מוזמנים להיכנס לקישור בתיאור הסרטון למטה. מקווה שנהניתם מהסרטון, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי!